תמונת היום שלנו, נתנו לנו את הסרטון בבקשה, נתניהו בכנס כלכלי. Is this job as exciting as you once thought? And what's the pleasure of being prime minister? Oh, investigations. What I want is to be able to complete the term of this government, which is in about in November 19th. And if that, if all parties of this coalition, talked about coalitions, agree, that's what we do. And if not, then we'll go to elections now. Okay. I hope they'll agree. We'll see. אנחנו נדבר על הבחירות הזה, אבל כל זאת, תראה קצת מה שקרה באמריקאית, יריב, Grace Under Fire. יש הומור. יש הומור. הוא גם דיבר שם על העניבה, שאלו אותו למה יש לך עניבה, זה העניבה שנראית כאילו טראמפ נתן לך, ואז הוא אמר אולי גם את זה צריך לחקור. אני לא חושב שהיו אומרים את זה על העניבה שלך, אבל בסדר. יכול להיות שאני קיבלתי אותה ממנה, לך תדע, אתה יכול לצאת נגדי עד מדינה. קלמן, הוא אתמול נאום מאוד מאוד מרשים של נתניהו, בכל זאת, אתה יודע, פחות תתרשמו ממנו. תראה, אני אגיד לך מה מרשים. אתה יודע, נתניהו הוא כמו כוסברה, אתה לא יכול להיות אדיש, או שאתה אוהב אותו, או שאתה שונא אותו, אבל גם אלה ששונאים אותו חייבים להודות שהאיש הזה הוא פנומן, באמת, לחשוב שהאיש יושב שם, פה, מאחורה, חותמים לו הסכמי עד מדינה, נרחפץ והכל, יושב לו עם טראמפ, נועם באיפאק, מריץ בדיחות בזה, אני הייתי על השנייה הראשונה, אומר לטראמפ, תקשיב, יש לי עיסוקים, עולה על המטוס הראשון ואף לארץ. קלמן, אני איתך, אני שנגמר לי הפנגו, אני לא יכול לנהל שיחה בלי לחשוב, אולי לגוררים את הראש. זה מדהים, זה מדהים. על זה אני מסכים. הוא כמו דיבה, הוא לא סופר אף אחד, הוא ממש דיבה, וצריך להגיד על הרעיונות שלו. הוא פלדה, הוא לא דיבה. הוא דיבה מהמם, כי הוא לא סופר פה אף אחד, כי אנשים פה מתמרמרים על החקירות ועל כל מה שקורה, והוא נותן שם שואו מטורף, וצריך להגיד על החקירות שם, אלא, סליחה, על הרעיונות שם. הרעיונות שם, למה הוא מתראיין שם? כי נותנים לו שם במה להגיד את הדברים שהוא רוצה, ולא מדברים איתו רק על החקירות, אם פה זה רעיון בתקשורת הישראלית, זה רק על החקירות. בסדר, אתה ברור שזה מעניין את התקשורת הישראלית, החקירות, כן. בתקשורת האמריקאית פחות. נתניהו באמת צריך להגיד, הולך ומשתבח עם הזמן, זאת אומרת, ב-96, ב-98 שהיה עליו חקירות המדי, הוא הזיע בטירוף, וכל דבר הזיע בטירוף. יש, קרה לאיש הזה רק דבר, הרבה מאוד דברים טובים, בעיקר הבגרות. אין מה לעשות, הבן אדם יותר מבוגר מכולם, הוא מין איזה גוליבר מול הגמדים שם, וזה, רואים את זה, ואז לכן הוא יכול לקחת את הדברים האלה יותר בקלות. ואני רק אזכיר שלכל איפאק יש מוצאי איפאק. הוא חייב, אתה מבין את זה? אתמול היה לכם יום, רציתי להביא לך מתנה, אתה יודע, אתמול היה לכם 40 שנה לשלום עכשיו. רציתי לה, לא, איזה הוגר, רציתי לבריך אבן מאיזה התנחלות בטפה בסרט. שבכל, אתם תראה, אתם באמת, בזכותכם, אנחנו יודעים כמה בנינו, כמה לא בנינו, תודה. כמה לא בנינו גם אתם יודעים. לפעמים.